האנשים שאינם מאמינים בשכר ועונש העולם הבא, יש צורך לבאר בקצרה את התשובות לדבריהם שבדרך מנוגדת לדעתם, או אפילו לפי דרכם בדרך המנוגדת, שהרי הבורא נעלה ומרומם מכדי לשנות את טבע העולם על ידי מי שמחזב ואומר בשמו דבר שלא אמר. הרי כל העניין של האיש היהודי שעל ידי תפילה הוא יכול לשנות את סדרי הטבע, וזה הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לכל יהודי ויהודי, שעל ידי תפילה הוא יכול לשנות כל דבר ודבר, כל גזירה וגזירה חף שלום שנגזרה, כל דבר שעל פי הטבע נראה כך הוא יכול לשנות אותו על ידי תפילה, וגם הנביאים כמובן. ולכן בוודאי שהקדוש ברוך הוא לא ישנה את טבע העולם על ידי מי שמחזה ואומר בשמו דבר שלא אמר. אפילו אם בחזביו בשם האלוקים הוא מיישר את דרכם לעבוד את האלוקים, אפילו על ידי השקרים שלו העם הולך בדרך האלוקים, אפילו על ידי זה, בוודאי שהקדוש ברוך הוא לא ישנה על ידו סדרי הטבע. ועוד שהרי הנבואה הנראית לנביא אינה מופלאה וקשה יותר מאשר לשנות את טבע העולם. התשובה על פי דרכם היא שאפילו אם היה מתברר ראייה ברורה כדבריהם, זאת אומרת אפילו אם היה להם ראייה חזקה על זה, היה מן הדין להימשך אחר הנביא ולשמוע בקולו. יהיות ואין הבורא יתברך משנה טבע העולם ולא מראה מופתים על ידי מי שאינו יודע מהי הדרך הטובה והישרה, אם כן, מי שהבורא יתעלה בחר בו להורות לנו על ידו את הדרך הטובה והישרה שנתנהג בה, לאחר שהראה על ידו אותות ומופתים, מן הראוי שנסמוך עליו בדברים הנוגעים לקיומנו ובשאר הנהגותינו, שהרי אנו מצווים לשמוע בקול המלך או השלטון גם כשאין בהם חוכמה, כמו שנאמר, ירא את השם בני ומלך, וכל שכן שעלינו לשמוע בקול מי שנראה מופת על ידו, נמצא שמשני הצדדים הם חייבים לקבל על עצמם את התורה, ועל שכמותם אמר שלמה המלך, הבינו פתאים עורמה וכסילים הבינו לב. במדרגה השלישית נמצאים אנשים שנתבררה להם אמיתות התורה, אלא שחשבו שניתנה מאת האלוקים בתורת חסד, כדי להנהיג את בריאותיו בעולם הזה בדרך ישרה ולתקן את עניינם, אך לא כדי לקבל עליה שכר ועונש בעולם הבא. והסיבה לטעותם היא מפני שפעמים רבות נשנה בספרי הנביאים עניין השכר והעונש בעולם הזה, אך לא בעולם הבא. וכבר העריך רבנו סעדיה ז"ל בפרשת אם בחוקותיי, שבדברים ברורים המבטלים את דעתם של האנשים האלה. ובספרי הנביאים ישנם סימנים והוכחות ברורות על קבלת שכר ועונש בעולם הבא, שהרי אי אפשר לומר שמקום קבלת השכר שהובטח בכתובים תמורת המצוות הוא העולם הזה. היות שאנו רואים בחוש שהרבה צדיקים חיים בו בצער, ולעומת זאת הרבה מן הרשעים חיים בו בשלווה ובנחת עד זיבולה בטרית השלמה, אם כן מוכרח שהבטחת השכר האמורה בפסוקים היא לעולם הבא. אחד מהם ממה שאמר שלמה המלך, כי את כל מעשי האלוהים יביא במשפט, על כל נעלם, עם טוב ועם רע, ועוד ראיה ממה שנאמר, ועשותם רשעים, כי יהיו אפר תחת כפות רגליכם ביום אשר אני עושה. כלומר, ועשותם זה מלשון מיוך, ואמר, כי אמנם בזמן הזה הרשעים מושלים בכם, אבל לעתיד לבוא תרמסו אותם תחת כפות רגליכם, וכל זמן שיהיו קיימים, יהיו מרמס לרגלי הצדיקים. ונאמר, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו.
ונאמר בישעיה, ויצאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות, ואישם לא תכבה, והיו דרעון לכל בשר. בזמן הגאולה העתידה, יצאו כל הבאים להשתחוות לפני השם בירושלים לעמק יהושפט, לראות בפגרי מחנה גוג ומגוג שפשעו בשם יתברך וחשבו להגלות את ישראל מארצם, ועליהם נאמר כי תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה, והאש תהיה בהם לאות, וכן התולעת שלא תמות מפני האש. והיו דרעון לכל בשר, והיו מאוסים לאותם שבאו להשתחוות לשם, כאשר יראו את פגריהם מלאים בתולעים, אוכלים את בשרם, ואת האש הבוערת בהם, ולא יוכלו לעמוד שם מרוב הסירחון. ונאמר בתהילים, מרב טובך אשר צפנת לרעך, פעלת לחוסים בך. צפנת זה לשמור, מלשון עתיד, לשמור לך לעתיד. לרעך, אבל פעלת למי? לחוסים בך נגד בני אדם. ונאמר בזכריה, ונתתי לך מהלכים בין העובדים האלה. ונאמר, עין לא ראתה, אלוהים זולתך יעשה למחכה לו. ונאמר, ורבים משני אדמת אפר יקיצו, אלה לחיי עולם, ואלה לחרפות לדיראון עולם. ועוד יש להוכיח זאת ממה שנאמר בישעיה, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. כלומר, הצדקה שעשית בעולם הזה תלך לפניך להולכך לגן עדן, וכבוד השם יאספך אל המקום שבו גנוזות נפשות הצדיקים. ועוד הרבה פסוקים דומים שיאריך זמן רב להזכירם, ואנו רואים שעל פי הנביאים והכתובים, יש המון פסוקים המוכרחים על העולם הבא, שזה עולם הנשמות, תחיית המתים, ימי משיח, במהרה בימינו אמן. ובמדרגה הרביעית, אנשים שמאמינים בליבם באמיתות התורה, ובאמיתות עניין השכר והעונש בעולם הבא, אלא שנפשם מתה אותם לאהבת העולם הזה ותאוותיו. וכאשר אינם יכולים להשיגן, הם משתמשים במעשה העבודה כמצודה להשיג על ידה את תאוות העולם הזה. כלומר, כאשר רואים אנשי הקט הזו שלא יוכלו להגיע ולהשיג את תאוותם מחמת דלותם ועניותם, הם מראים את עצמם כחסידים ופרושים ולובשים בגדי תלמידי חכמים, כדי שהבריות יאמינו בהם. ויתנו להם מתנות ויפקידו אצלם את ממונם וגונבים את דעת הבריות והמקום. ולכן אותם אנשים מקבלים על עצמם את התורה רק בגלוי ולא בסתר, בלשונם ולא בליבם. ועל שכמותם נאמר, בפיו שלום את רעהו ידבר ובקרבו ישים אורבו. ונאמר, בפיו ובשפתיו כיבדוני וליבו ריחק ממני. ובמדרגה החמישית, אנשים שהתברר להם כל מה שהאנשים האלו לפני, עד המדרגה הרביעית, מעניין האמונה וידועה להם האמת אודות השכר והעונש בעולם הבא. אלא שהיטתה אותם נפשם לאהוב את העולם הזה והנאותיו, ולכן מקבלים את התורה רק כדי לקבל שכר רב מאת האלוקים, וכדי שבני אדם ישבחו ויכבדו אותם בעולם הזה עבור עבודתם, והוא אחד מחלקי החנופה המכונה גם השיתוף הנסתר. כלומר, שעובד את הבורא כשבסתר ליבו הוא מתכוון להשיג על ידי כך גם את הנאות העולם הזה. במדרגה השישית, אנשים העובדים את השם על מנת לקבל שכר מהבורא בעולם הזה בלבד, מרוב אהבתם אותו ומתוך בחירה בנעימותו,
מפני שהם אינם משיגים את מהות השכר בעולם הבא ואת נעימותו. במדרגה השביעית, אנשים שהתברר להם כל מה שאלו, עד המדרגה השישית, אלא שהם עובדים את השם מתוך כוונה וציפייה לשכר הן בעולם הזה והן בעולם הבא. ואינם יודעים כיצד לעבוד את השם לשמו, וכיצד לגדלו, לכבדו ולרוממו, כפי שראוי לו בלבד. ועליהם אמרו רבותינו ז"ל, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא היוו כעבדים המשמשים את הרב שלו על מנת לקבל פרס, ויהי מורא שמיים עליכם. ובמדרגה השמינית, אנשים שיתברר להם בנפשם כל מה שהזכרנו עד המדרגה השמינית, שזה משבע ולמטה, ואלו האנשים שהם במדרגה השמינית, הם מקבלים על עצמם את עבודת השם מפני פחד העונש בעולם הזה ובעולם הבא. ולכן יש להם גנות של בעלי שתי הדעות הללו, כבר שאם הגנות שלהם זה שאם הם לא יאנשו, הם בעצם לא יעשו את המצווה או את העבירה. זאת אומרת, אני עובד רבייה שלא, חס ושלום, שאני לא יאנש. זאת אומרת, אם אני לא יאנש, אני לא עושה. וזה הגנות שלהם. במדרגה התשיעית, אנשים המאמינים בתורה ובשכר והעונש הניתן עליה בשני העולמות, ומכוונים בעבודת השם לשמו כפי שראוי לו, אלא שאין הם נשמרים מדברים המפסידים את עבודת השם. כלומר, יש להם גאווה וגסות רוח, וההפסד נכנס בה, והם אינם יודעים מאין, ובדומה למה שנאמר, זבובי מוות יבאיש, יביע שמן רוקח יקר מחוכמה, מכבוד זחילות מעט, ונאמר בקהלת, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. כלומר שלפעמים אדם חוטא בדבר אחד ממפסידי העבודה, הוא מאבד על ידו את כל עבודתו. ואחד מן החסידים אמר לתלמידיו, אילו לא היו לכם עוונות, הייתי מפחד שמא תיכשלו בדבר שהוא חמור יותר מהעוונות עצמם. שאלו אותו תלמידיו, מהו הדבר החמור יותר מן העוונות? אמר להם, גבהות הלב והגאווה. כמו שאמר הכתוב, תועבת השם כל גבע לב. ובמדרגה העשירית, אנשים שהתבררה להם אמיתות התורה ומאמינים בכל מה שהם חייבים להאמין מעניין השכר והעונש הניתן עליה בשני העולמות, ואין הם מתעלמים מעבודת השם, וליבם מכיר במה שהם חייבים לבורא מפני גודל טובו ורוב חסדו עמם, ולא שמים ליבם לשכר ולעונש, אלא ממהרים לעבוד את האלוקים למען שמו, ולגדלו ולרוממו באהבה בלב שלם, מפני שהם משיגים את גדולתו ומכירים את הנהגתו הטובה. וזאת היא המדרגה הנעלה ביותר מבין מדרגות אנשי התורה, והיא דרגתם של הנביאים והחסידים, אשר מסרו את עצמם להנהגת האלוקים, וחרטו עמו ברית לעובדו לעולם, וסחרו עמו. מלשון, טוב שכרה מכל סחורה, שמתעסקים במסחר התורה, וסמכו עליו וגמרו בדעתם שנפשם ובניהם וכל קניינם הכל שלא התברך, ועמדו באמונתם וקידשו את שמו התברך ברבים. ועליהם אמר הכתוב, יספו לי חסידי קורתי וריתי עלי זבח. זאת היא צורת ההתעוררות הבאה מלימוד התורה ודרגתם של האנשים לומדי התורה ותכונותיהם ודרגותיהם של המאמינים בה. ואפשר שימצאו דרגות נוספות בקרב לומדי התורה מלבד המדרגות האלו, אך אלו שנזכרו כאן הם הדרגות הנמצאות ברוב אנשי האומה. בהזכרת דרגות ההתעוררות השונות ישנה תועלת מוכחת למי שמבקש את הדרך הישרה, כי כאשר יכיר האדם את המעלה שהוא קרוב אליה, יוכל לדעת איזו מעלה מבין המעלות הגבוהות סמוכה לה, וישתדל להגיע אליה. אפילו אם בן אדם נמצא חס ושלום במדרגה התחתונה, שהיא הראשונה, תמיד ישאף לעלות לעוד מדרגה, ולעוד מדרגה עד שיגיע למדרגה העשירית,
לעבוד את הקדוש ברוך הוא על פי יראת הרוממות, שאני עושה כל מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותי מאהבה, ומזה שאני כל הזמן נחשף לעבוד אותו. ועוד שיתברר לו מה המרחק בינו לבין המעלה שהיא עליונה מכל המעלות, וישתדל לעלות אליה במתינות דרגה אחר דרגה, ועל ידי זה יקל לו להגיע אליה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.